איך נראה סשן אימוני בתכלס? אנחנו באים, אנחנו יושבים ומדברים. אתם מספרים את הבעיות שלכם, והמטרה שלי זה לבוא ולנסות להבין מה עומד מאחורי הבעיות האלה. מה התבניות שלפיהם אתם עושים ופועלים בחיים שלכם. יש תבניות שעוזרות לכם להשיג דברים, יש תבניות שלא עוזרות לכם ומעכבות אתכם. בזה שאני מאפשר לכם מצב בטוח שאתם יכולים לבוא ולדבר באופן חופשי, ואני מאפשר את זה בזה שאני לא שופט אתכם ואני לא מבקר אתכם, ואני בעדכם, באופן כללי אני בעדכם, כי אני רוצה שאתם תצליחו. אני רוצה שתצליחו לעשות את השינוי ותצליחו לעשות את הפרקטיקה, ובכלל שיהיה לכם הסתכלות אחרת על הדברים, כי רוב האנשים שמגיעים הם אוכלים את עצמם למה הם לא בסדר, ואני רוצה להגיד לכם שאתם בסדר, אתם צריכים רק קצת איזשהו כיוון, ואני יכול לתת לכם את הכיוון הזה, את הכיוון המחשבתי הזה, להבין, לסדר את עצמכם בראש כדי שתוכלו לצעוד קדימה. זה מה שגיפט שלי יש, ואני רוצה לשתף את זה איתכם. אז אם אתם רוצים לעשות שינוי ואתם מוכנים לעשות את העבודה, אז קדימה תבואו ובואו נתחיל לעשות את השינוי הזה. תרימו טלפון, שלחו הודעה, שלחו SMS, אימייל, יונת דואר, אבל תתחילו לעשות.